מתחילה. כשאני פותחת את צייר הקבצים למטה בשורת התפריט השחורה, אני מקבלת ככה. את כל התיקיות שיש לי בצד ימין. אתם רואים שיש לי גישה מהירה? כל התיקיות נמצאות בצד ימין. ללחוץ את זה פעמיים? לא, רק להסתכל. עכשיו הוא נותן לי את 10 התיקיות שאני משתמשת בהן בשימוש שהוא יותר תחוף. זאת אומרת, לעתים קרובות. הוא נותן לי את 10 התיקיות שאני משתמשת בהן בשימוש שהוא, בשימוש תחוף, לעתים קרובות. והוא נותן לי כאן את 20 הקבצים האחרונים שאיתם עבדתי. זה בגישה המהירה כדי להגיע צ'יק צ'ק למסמכים ולתיקיות האחרונות שלי. מעבר לזה הוא נותן לי את תיקיית מסמכים והורדות. זוכרים את הורדות? זה מה שאני מורידה מהאינטרנט. אני הולכת למסמכים. אוקיי? ההורדות נמצא בוורד? מה? ההורדות של אינטרנט נמצא בוורד? וורד זו תוכנה להקלדה. המסמכים זה מסמכים... הכל יכול להיות שם, כל סוג של קובץ. קבצים ותיקיות. נגיד, ועכשיו ראול תהיה איתי, אם אני רוצה, אתם רואים שיש לי כאן תיקייה שקוראים לה טליה? אם אני רוצה לשנות לה את השם, כל התפריט שלי נמצא בקליק ימין. בסדר? בקליק ימין הוא אומר לי, את רוצה מה? שני שם, יש לי פתח, יש לי גזור, יש לי העתק, יש לי מחק. אני רוצה למחוק? כן. קליק אחד על מחק, והתיקייה נעלמה לי. בסדר? אם אני רוצה עכשיו את לורן מסמנת, ואני רוצה למחוק עכשיו, אז יש לי אפשרות ל... מחק או בקליק ימין או דילית במקלדת או ה-X האדום, נכון, ואז יש לי גם מחק כאן. תמיד אני יכולה לעשות את אותה פעולה גם במקלדת, גם באחבר וגם במסך. אותו דבר יש לי שני שם. איפה שני שם? או יש לי ביטול של ראול, תסתכל למעלה. בסדר? יש גם וגם. יש גם וגם. גם בקליק ימיני וגם במסך.